אתה הולך להרביץ לי? ככה סוגרים עניינים, אז אין מה לעשות. אני לא מבין מה אנשים עושות בו. גם אני לא. מה עם היעד שלך, סריאן בבייב? זוכר שאני הולך מוקדם היום, כן? באמצע חקירה. אנחנו נוסעים להורים של מירב בצפון, אנחנו עומדים להתחתן. מזל טוב, אחי. כן, רונית. אתה יודע שזה תום משכון? שעה אחרי שהורדת אותו, התקשרו אליהם לבית ספר. עברי! עברי, לא! זה ברור לך שלא יותר הם רצו להרוג, נכון? רצו להרוג אותי. אין לי זמן לדבר, אני הולך לחגוג. אריק, תירגע. יש לי מחר יום הולדת. אתה נזהר, נכון? לא רוצה שיקרה לך משהו, אתה שומע? אפשר עכשיו שאתה עדיין אוהבת אותי. רק תדע לך שהפרחים שהבאת לרונית זה היה נורא נורא רומנטי. איזה פרחים? אתה לא יוסי. זוכר את קונפורטי? היה בא, מסתכל עליהם. הפחיד אותם. מה קורה? איפה היית? מה זאת אומרת איפה הייתי? יש לי פה כל מיני עניינים. הלכתי לשתות קפה. התקשרתי אליך. באמת? לא שמעתי את הטלפון. אז איפה היית, בקפה? טוב, מה, מתחקרת אותי עכשיו? מה יש לך? מי זה יוסי? מה? יוסי. סתם מישהו, מה זה משנה עכשיו? סתם מישהו. מה זה, מה קורה פה? מיכאל. מה אתה רוצה? אתה לא יכול לחכות כמה ימים? מנהיק עם כולכם. אתה לא רוצה שתפסו את מי שירה בו? כאילו שאכפת לך. הוא לא אמר מי ירה בו? אל תדאג. מי שעשה את זה ישלם, תאמין לי. אבל הוא אמר מי?
שרמוטה. خلاص تسير خلاص. يلا يلا شوية تخلصني. ليش هذا؟ אין כרגע סימנים מזהים. סך הכל לדוח זיהוי פלילי. מה הסיפור? ילדים מצאו אותה, התקשרו למשטרה. למה דקרו אותה כל כך הרבה פעמים? מישהו ממש רצה אותה מתה. זה חולצת מעצבים. ראיתי אותה בעיתון. אז מה? אני גם רציתי לקנות כזאת. וואלה. אתה לא מבין. היא לא סתם הומלסית. אם את רוצה את החולצה, צריכים לנקות אותה בעצמך. לא הצבע שלי. ארי, מה אתה עושה כאן? לך תנוח. ירו בבייף, לא? מה קורה עם זה? לא יודעים עדיין, בבייף בתרדמת. זה לא דחוף, סע הביתה, קדימה. בסדר, מי חוקר את זה? עזרא. עזרא? ברקוביץ', אני צריך לחקור את זה, עזרא לא יודע מה שאני יודע. אז הוא ילמד. אבל תקשיב, אתה לא נראה טוב, עברי נהרג, סע הביתה. ייקח לנו זמן להתארגן, אני עוד אצטרך אותך. סע. בסדר. אתה הולך למשרד שלך? כן? החוקר יחבל כאן. למה לא אמרת לי? הנה אני אומר. מה זה? מה אתם עושים? מתנצל, הייתי בטוח שאתה בדרך לחופשה. רב פקד יוני ברון, יחבל. אנחנו חוקרים את הרצח של עברי. רציתי להגיד לך שאני מצטער. אנחנו נעשה את כל המאמצים, אני מבטיח. תודה. רב פקד. קצת צעיר, לא? שמעתי עליך הרבה. טוב לפגוש אותך סוף סוף. סיימת? תוכל ללכת. רגע. מה זה? אנחנו צריכים את כל המסמכים בחקירת בביוף. אל תדאג. נעשה העתקים, תקבל הכל תוך 72 שעות. מה אתה מחפש? לא יודע עוד. חוקרים. תגיד, מה הקטע בינך ובין בביוף? הוא היה המטרה כבר שנה. הוא ידע מזה? כן? איך? מה זאת אומרת איך? לא יודע, חשבתי שמטרות מודיעין כאלה לא אמורות לדעת. הוא פושע. הוא יודע שאנחנו מחפשים אותו. התקרבתם למעצר? היו לנו כמה דברים קטנים, אבל העדפנו לסגור לו את כל העסק. ולא הצלחתם. טרם. אבל הוא הרגיש את הלחץ. ככה הם עושים טעויות. עד שמישהו ירה בו אתמול. כן. מי אתה חושב שירה בו? מישהו מהמשפחה שלו, מישהו שרצה להשתלט לו על העסק. כל הזמן יש אצלם חיסולים אלה. אתה לא יודע את זה? תודה רבה על כל העזרה. מי אתה חושב שירה בו? לא יודע. אני מעדיף להגיע לחקירות בלי דעה קדומה. טוב, בהצלחה, רב פקד. תודה רבה.
לא, אתה צוחק איתי. מה חשב? כל מי שנעלמה בשנה האחרונה מופיע פה. אנשים גם לא מודיעים שמישהו נמצא. אנשים חיים את החיים שלהם. יש כאן בחורה אחת עם שם כמו של חברה הראשונה שלי. אפי, מנשה זה לא שם של בחורה. אבל אם הוא היה עדין איתך, אז בסדר. הלאה הוא. רגע. כן, קיבלתי. טוב, אז תשלח לי. מה זה? השיניים של הנרצחת הגיעו עכשיו מהפתולוג. נו. יש לה סתימות עם חומר לא מוכר. הוא אומר שיש מעט מעבדות שמשתמשות בזה, אבל הוא יודע איזה רופאים משתמשים בזה. איזה? ערבים. מה קורה, אריק? בסדר, מה קורה? איך היה אצל ברון? מי? חוקר יחבל. סתם. סתם פקיד, זה לא... אין לו מושג מהחיים שלו. למלך הסכמת שהם יחקרו את זה. שמעתי שהוא חוקר את זה. בסדר, סתם חלום. לא נראה לי בסדר, הוא נראה לי שהוא יעשה את העבודה. תחזור הביתה. אני מבקש לא להחתים בי אצבעות, בבקשה. אל תדאג. תגיד, אבו חסן כבר פתוח? אפי, עזוב את החומוס עכשיו. אני רעב. בחורה צעירה. דליה. משפחת אבו חרב. אוי, לא. מה? יש לכם צו, כן? אני מבקש שהפעם תתפסו אותם בבקשה. לא כמו שקרה עם האחיינית שלה. לפני 3 שנים נעלמה בחורה מהחמולה הזאת, אבו חרב. ידענו שזה קרוב לוודאי רצח על חילול כבוד המשפחה. היו חשודים, אבל לא מצאנו גופה. התיק נסגר מחוסר הוכחות. באותה משפחה? למה רצחו גם אותה? חסר למה. לבשה חולצות מעצבים. מאיפה? אבו חסן. אוכל את החומוס? לא, אני לא רעבה, כך. שהוא זם הערבים. מה את רוצה? יש ביניהם הסכמה שקטה בקהילה, אחרת הם לא יכולים לפעול. מכיר את החקירות האלה. זה אף פעם לא נפתר, הם לא מדברים. אז לא לחקור את זה? לפעמים זה עדיף. לא לעשות נזק. לא צריך לחפור כל כך עמוק. בסדר, אבא. מה? תגיד לי, אתה מצליח בכלל לראות את הבן שלך? זה בעיה עכשיו. תהרוג אותי, אני לא מבין למה לא חזרת לרונית. אתה חושב שלא ניסיתי? איפה זרעים? הסתובבת לך, אה? זאת הבעיה. אפשר לחשוב שאתם לא הסתובבתם. כל המדינה זיינתם. כן, אבל אז אף אחד לא עזב את הבית. מה זה עוזר? אני לא מבין. אני גם לא מבין את השיקולים שלה. מה היא חושבת? שתמצא משהו יותר טוב? תסביר לה את זה. מה, היא לא מבינה? בחורה חכמה. זה לא אנשים שאלה, זה אבא. נשים היום לא יושבות בבית, מחכות שתחזור. כנס הביתה, כנס, חם פה. אל תזרע צפוף מדי, אה? בסדר, אבא. כנס הביתה, חם כאן. מה, באת לעבוד בגינה? בוא נדבר. בסדר, אבא, אני אסיים ואני אכנס. בסדר.
הלו. אריק, מה נשמע? בסדר, מה קורה? זוכר את משפחת אבו חרב? החמולה מיפו שרצחו את האחיינית? נכון. מצאו את הגופה של הבחורה. לא. זו גופה אחרת. אני מגיע. מה זה, לגברים בלבד? יופי. מה, באתם לשתות קפה? לא, באתי לקחת אותך. מה עושה? מה, אתה לא יכול לעשות את זה בצורה יותר מתורבתת, משהו פרטי? לא מתחשק לי. מה עושה? שב! עולה שב. קדימה. מה קרה? אתה תגיד לי מה קרה. אני לא יודע, אני צריך עורך דין? כן, אתה צריך אחד טוב. לאן אתם לוקחים אותו? חקירה. אותך לא שאלתי. אתה גם רוצה לבלות כמה לילות במעצר? אלכס. כל פעם אותו סיפור. גם כשיהודים רוצחים, אתם אוסרים את כל השכונה? מה לעשות? אני כבד מדי, אני לא רץ. אני יורה. לא ברוכים למוטי. מהיר הבחור. האימון טוב. רק חבל שהם רצים כל הזמן לאותו מקום. משהו כנראה בים. ריח של חופש. איך אתה יודע? לא סתם קוראים לי מוטי המניאק. כנס לאוטו. פקד סימן טוב. רב פקד יוני ברון, יחבל. זו סמלת מלמד, היא עובדת איתי. אני יודע מי אתה. באמת? הרצח המשולש בצפון. עבודה יפה. תודה. מה קורה פה? עובדים. אתה לבד? לא. עוד חוקר צעיר עם המז"פ, ובלשים מתחקרים את השכנים. אתה יכול לשתף אותי? יכול, אבל לא חייב. חקירה שלי. אתה יודע שאם בבייף מת היום בבית חולים, החקירה עוברת לי יחבל. אבל הוא חי, ברוך השם. אתה חוקר את הרצח של עברי? כן, ואני חושב שווה לבדוק את הקשר לירי על בבייף. הירי על בבייף לא היה חיסון. באמת? למה אתה אומר את זה? אם זה היה חיסון מקצועי, לא היו באים ביום ההולדת שלו. היו כאן הרבה עבריינים ידועים והרבה הבטחה. לדעתי, כל הירי הזה היה טעות. טעות. בוא תראה. מה בבייף עושה כאן בחוץ בכלל? מה הוא עושה? אולי הצעה של סיגריה, אולי טלפון, אולי בחורה. הוא גרוש.
לא שומע נשוי, זה היה מפריע לו. אבל סיגריה לא מצאנו, טלפון לא היה, אז כנראה בחורה. ואז בא מישהו מכאן. מסתתר פה, בצמחייה. הוא עומד כאן, בחושך. שימו לב, גם אין תאורה. הוא מחכה. לא ברור למה. אולי חיכוך פנימי במשפחה, אולי מישהו שבבית פגע בפעם, לא חסר מי. ואז המישהו הזה, הוא גם זועם. הוא מגיע כי הוא שמע על המסיבה של בביוף. הבן זונה עוד חוגג. ואז בביוף מופיע. והוא יורה בו. פאפה, 2 יריות. ירי מדויק, מקצועי, לא היסס. אין הרבה פער בין היריות. 6, כמו בצבא. בביוף מתרסק, והתוקף שלנו בורח. בורח? כן. נעלם למכונית שלו. אמרתי לך. זו הייתה החלטה של רגע. טעות. אם היה לו זמן לחשוב, הוא היה רואה עוד כדור. וידוי הריגה. אבל הוא לא עשה את זה. שאל אותי למה. למה? כי הוא יודע להשתמש בנשק, אבל הוא לא רוצח. מה היא עשתה? מה, שמה ליפסטיק? את הבת שלך גם תהרוג? מצאנו את הגופה. יש סימנים שאתה עשית את זה. יש בוץ על הטנדר שלכם שיכול לבוא רק מהפרדס הזה. זה רק עניין של זמן עד שנרשיע אותך. לא חבל. מה את זוכרת מדליה? מה? הבת שלך. מה את זוכרת ממנה? מה את רוצה? אני רוצה שתספרי לי מה קרה. מה זה יעזור? אחרי זה לא ייפסק. לפני 3 שנים רצחו את בת אחותך, גם אז אף אחד לא דיבר. אנחנו אפילו לא יודעים איפה הגופה. לא אכפת לך מהבת שלך? בחכי שעברני. מה את חושבת שהיא חשבה הדליה שלך ברגעים האחרונים? את חושבת שהיא צרכה? את חושבת שהיא קראה לך? חלאס, בכיפי. אני יודע שאתה לא תגיד לי כלום. אבל אם היה לך כבוד, היית משלם את המחיר על הרצח הזה בעצמך. ולא היית נותן לשני הבנים שלך ללכת לכלא לכל החיים. בחכי שעברני. מה את יכולה לספר לי על דליה? על אחותך? שום דבר. למה? יהרגו גם אותי. עוד אין לי חיים. כבר את רוצה להרוס אותם? אני יודע שזה לא היה רעיון שלך. רק תגיד לי מי שכנע אותך. נוכל לסגור משהו. אתה יודע, יאסר, זה טוב לנו שאתם הורגים אחד את השני. באמת. מקל עלינו מאוד את העבודה. רגע, כשאתה תהיה בכלא, הילדים שלך יגדלו לבד, נכון? הבת שלך בטח גם תהיה שרמוטה. תחשוב, כל אחד יסיין אותה ואתה לא תהיה שם בשביל להרוג אותה. איזה באסה. הבת שלי 10 שרמוטה. מה? ככה הרגת אותה ולא החזיר לך, נכון? בשביל זה אני כאן. צריכה לחזור הביתה. ואם אני אמצא דרך להגן עלייך? איזה דרך? מה דרך? את לא מבינה? אני ערבייה, לאן אני אלך? אני לא אהיה משפחה שלי יותר? מה את מבינה בכלל תפוקה? מה את רוסייה? מה את מבינה? עולה חדשה. את
צודקת, אני באמת לא מבינה שום דבר. רוצה שאני אביא מישהו אחר? יש הרבה חוקרים ביחידה הזאת, אבל אני החוקרת היחידה. הם חשבו שאולי תדברי איתי, כי אני היחידה שבאמת רוצה לחקור את הרצח הזה. הם כולם חושבים שאתם במילא חבורה של פרימיטיבים שרוצחים אחד את השני. אבל אני אמרתי להם שזה חשוב, כי דליה נרצחה כי היא אישה. אישה שלא עשתה מה שאמרו לה. את כל האידיאולוגיה עכשיו את מפילה עליי? אני אצא החוצה והם יגידו שהם צדקו. צחקו עליי. טוב, זה לא אכפת לי. היה לה חבר נוצריה מטומטמת. אבל הם לא ידעו מזה. הם כעסו כי היא לא התחתנה עם מי שהם רוצים שתתחתן. פעם אחרונה שראיתי אותה, צחקנו. שניפגש בתל אביב. נלך לים. ואחר כך סיבוב ברים. זו הייתה בדיחה, את מבינה? דליה תמיד רצתה לברוח. היא לא הייתה מספיק חכמה. קיזה אותם. אני חייבת להיות חכמה. אחרת אבא שלי יהרוג גם אותי. פניה? מה קרה? אני תכף חוזרת. אוקיי? הגיע מסמך מהפתולוג. יש לו עוד הפתעות בשבילנו. נו? בבדיקות הדם שלה מתברר שיש לה חומר מרדים בדם. ולא סתם חומר שקונים בסופר פארם. משהו שמשתמשים בחיות מעבדה. אפשר לדעת איזה מעבדות מייצרות את זה? יש רק מעבדה אחת בכל הארץ. איזה פשלה. איזה טעות. טוב, אתה תצטרך לבוא איתנו לתחנה. את לא יכולה לעשות לי את זה, הם יזרקו אותי מהעבודה. הם לא יודעים למה אתה בא איתנו. את לא מבינה. הם חושבים שאני רפי כאן. לא יודעים שאני ריפת דחלק. למה שיקרת להם? מה פשוט למצוא עבודה בביוטק. קודם כל תשתף פעולה, אחרת אתה באמת בצרות. איך החומר הגיע אליהם? מכרתי להם. אבל אני לא ידעתי שזה בשביל להרוג מישהו. אמרו לי שיש איזה כלב חולה שרוצים להרדים אותו. הבנת? איזה פשלה. מה אני אגיד לחברה שלי, אה? היא יהודיה. מה אני אגיד לה? אתה תגיד לחברה שלך שאתה ערבי, שזורקים אותך מעבודה כי גנבת חומר מסוכן, ושאתה הולך לכלא להרבה שנים כי השתתפת ברצח על חילול כבוד המשפחה. אבל שתחכה לך, כי אתה מה זה מתוק. אתה לא רציני. רפי. אתה עוזר לי להפליל את האחים אבו חבו, שאני מזיין לך את הצורה. אני לא יודע כלום. תחשוב, כוס עמק, תחשוב. אתה הרי מספיק חכם כדי להיות פאקינג מדען, נכון? לרמות את כולם שאתה יהודי, לזיין כוסיות, לעשות עסקים מהצד. אז תחשוב. רפי. טוב, תביאו מטלית, יש לנו שישה שהתפרקה. מה זה, סושי? מתי ערבים אוכלים סושי? סליחה. לא נורא. לא נורא, נו, לכל דבר יש פעם ראשונה, לא? מה עושים, רפי? אתה לא רוצה ללכת לכלא לכל החיים, נכון? אפשר להתאבד. בסדר. איך אתה עוזר לי? תן לי רגע. קח את הזמן.
בסדר? מאיפה אתה בכלל מכיר אותם, את האחים? מבית ספר. אבל אני כבר לא חלק מזה. אני גר בהרצליה, אני עובד בביוטק. כל הסיפור הזה עם החומר הרדמה זה לא אני. בבקשה, אל תהרוס לי את החיים. תעזור לי להפליל את האחים, אני מסדר לך המלצה לעונש על תנאי. יש מסיבה עוד יומיים. בן דוד שלהם התחתן. אז הם בטח יחגגו, ישתו. אולי הם ידברו על משהו. ישוויצו קצת. אתה יכול להקליט אותם? خلاص كفي يا زلمه يلا يا زلمه كمان قصه بالدورش هيك ولا هيك انت حلز قول لي كيف طلعت من القصه بالبوليس؟ ما عرفوش شيء المرة جاي ترضاش تستحلمني ممنوع اعطيك المادة اللي اعطيتك اياها مالك يا زلمه مالك خايف بدريش يخوخوك شيء مش انت اللي تقالت فيها حضرتوها ما ادري شو اقول لك شيء يا زلمه مالك شو صار في جد هون واحد زي الحجر بالخومة مشي تحت والله اخذناه وربطناه وحطيناه بالتندر وصحصحة تمام وسختني كلوش بوشي وبعيدا ياسر بلش يشك يا زلمه فكرت بس يخوفها بلش يشكها نار كتير قتلها يا زلمه قتلها مش راح يكون ولا واحد راح يعرف ايش حطيت لي بالكاس؟ بعرف فودكا مش راح يكون ولا واحد راح يعرف ايش حطيت لي بالكاس؟ بعرف فودكا טוב, זה מצוין. קראתי את התמליל, אפשר להרשיע. אבל לא כמו לפני 3 שנים. נעשה מה שאפשר, אריק. זה מקרה לדוגמה, אני רוצה הודעה לעיתונות ברגע זה נסגר. ושאנשים ידעו איזה עבודה אנחנו עושים כאן. בסדר גמור. ברור לך שהקלטה חייבת לעבור להגנה בשלב הבא. הם ידעו מי הקליט אותם? זה די ברור, לא? הם יהרגו אותו, לא? נו, אז מה את רוצה? לא להשתמש בזה? אנחנו הבטחנו לו שהוא יוכל לחזור לחיים שלו. ומה עם דליה? היא תוכל לחזור לחיים שלה. מי מייצג אותה? לילך, תעבירי אותי לדובר. אם אתם השתגעתם, אני לא יכול להעיד. אתה לא מבין? הטייפ זה כבר עדות. אבל הם לא יצטרכו להקשיב לזה, נכון? התביעה חייבת לפי החוק לספק להגנה את כל העדויות. אבל אתם אמרתם לי שרק השופט ישמע את זה. כן, בזמן שעושים מעצרים. בזמן המשפט אני חייבת להביא את ההקלטה להגנה. אבל הם יהרגו אותי, ואתם הבטחתם לי. הם ילכו לכלא. הם כולם כבר במעצר. מה, צוחקת? מישהו מהמשפחה שלהם יהרוג אותי. אבא שלהם גם דפוק. הוא בטח ישלח את האח הקטן כי עוד קטין. אנחנו חייבים להשתמש בזה, זו הודעה מפורשת. אתה לא רוצה שהרציחות האלה ימשיכו, נכון? גם לא רוצה שירצחו אותי! עשית פשוט עבודה טובה מדי. בטח טובה, שמתי להם סם במשקה. איזה סם? סם האמת, סודיום פנטוטל. אתם ידעתם מזה? אי אפשר להשתמש בעדות. תגיד, אתה מפגר? אתה אמרת לי, מה?
לא, את שני. הבחור המפחיד, הוא אמר לי שאני גאון, שאני אחשב על משהו. אז חשבתי, מה אתם רוצים ממני? ברקוביץ' הולך לזיין אותנו. בטח בנתן הודעה לעיתונות. צריך לשחרר אותם. אל תשחררי אותם, בבקשה. אל תדאג, הם לא יודעים שזה אתה, הם רק יודעים שיש לנו הקלטה. שיט, זה פשלה. אתם אמרתם לי שאני אחזור לחיים שלי, שאני אחזור לעבודה. אתם לא מבינים, אני לא כמוהם. יש לי חיים. אין לכם בכלל זכות לעשות... רפי, תגיד לי, מה, אתה צוחק עליי? אתה גנבת מהחברה שאתה עובד בחומר ששימש ברצח. מה אתה חושב שתקבל? העלאה במשכורת? משרד פינתי עם נוף לים? תגיד תודה שאתה לא הולך לכלא. תקשיבי, הם יבואו להרוג אותי, זה שאתה גר בהרצליה, לא? מה את חושבת, שאין להם מכונית? خشي يما خشي. يلا اطلع. يما كنا رح نتأبد. في حدا وزع علينا. في حدا وزع أولادك. سجلونا. وين عريان؟ ما عرفش. انت بدك تفرقي العيلة. انت اللي دمرت العيلة. أنا اللي فرقت العيلة؟ أنا اللي لفلفت بالشوارع زي الشراميط؟ أنا اللي فضحت العيلة؟ أنا بسوي بالضبط إيش بتقولوا لي. وبالآخر إيش؟ أنا اللي بدفع الثمن؟ تعرف لما حكوا عليها إيش قالوا؟ ما قالوش داليا، قالوا الهاملة بنت الهاملة من عيلة أبو حرب. هذا اسمي، اسم عيلتي. كم مرة حكينا معهم؟ تفهمش؟ يما أنا ابنك أنا. وأنا رين. الو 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 אתה שוטרת וזייפה? כן. סלינה? את יכולה להגן על הבת שלי? איפה היא? ברחה. את תעידי? כן. את תעידי נגד הבנים שלך. תגני על הבת שלי, אני לא יכולה יותר. אני אטפל בזה, אני מבטיחה. איפה היא? סע בזהירות. מה, את לא סומכת עליי? אחרי שהפחדת את רפי שהוא הלך ודפק לנו את התיק? זה לא נכון. את יודעת היום הרבה יותר משהידעת קודם. גם דברים כאלה קורים. קוראים לך. אלכס, אל תקשיבי לעזרה. אם לא מלכלכים את הידיים, לא משיגים תוצאות. כן? איפה אתה מנקה את הידיים האלה אחרי שהן מתלכלכות לך? זה עזרה לי בטח לישון. למה הטנדר הזה מוכר לי? הטנדר שלהם. סענות, יש להם ביצים, מה אתם עושים פה? בואו, איפה לא? איפה תלך? יהיה בסדר. הכל יהיה בסדר. שתקתי שצעקתם עליה. שתקתי שאיימתם עליה. מצטערת, דליה שלי, שלא הגנתי עלייך.
אתם רצחתם את דליה. ואני אומרת לכם היום, אתם כבר לא הבנים שלי. ولادي ماتوا. ماتوا ولادي. مش عندي ولاد. אתם לא תפחידו אותי יותר. אני זוכרת איך שהייתם מרביצים לדליה. עשיתם את זה גם להפחיד אותי. אני לא רוצה לפחד. מגיע לכם. אתם סתם בריונים. אתם לא אלוהים. ולא תחליטו מי תמות ומי תחיה. מה העניינים, אריק? בסדר. מה קורה? יש לך זמן הערב? לא. מתי יהיה לך זמן? לא יודע. אני מבינה. זאת הייתה טעות. כן, אבל אחלה טעות. לא? שלום, הגעתם לבית של רונית ארבל? בתור ארבל. תשאירו הודעה אחרי הביפ ונחזור אליכם. ביפ! מה קורה? ארין לא חזרה הלילה למעון. מה זאת אומרת? אמרתי לה לא לצאת מהמקום מחבוא. אנחנו בדרך ששלחו ניידת. איפה היא יכולה להיות? כן. כן. איפה? אנחנו בדרך שישלחו לשם אמבולנס. שכנה שומעת צעקות עכשיו חוות מכאן. סע! תישארי כאן. נראה לך? תישארי כאן אם הם פתאום יופיעו. זרוק את הסכין. ארין? ארין? צריך לעבוד?
תקשיבו, את התיק הזה אתם סוגרים, בלי פספוסים. הבת של מיכאלי, שר התיירות. אתם יודעים מי זה? אנחנו עושים כל מה שאפשר כדי לתפוס את החיים. תגידו מי רשם ברכב על שמך. אתה יודע מה קורה לגוף האנושי כשהוא פוגע במדרכה מ4 קומות? סע! אתה לתיק של מיכאלי? בביו. מה, מחכים שהוא יתעורר? איזה מחכים? הוא יתעורר, הוא בהתאוששות. מישהו מהמשטרה, תשאל אותה. לא שאלו אותי כלום. רונית, זה חשוב. מה עשית, ארי? אני יכול לעזור לך. אם אתה תעזור. יש משהו שאתה רוצה להגיד לי?